אני על בית, Thank you.
פדים שעשה אמרו מורים רואים שאין בטחו אין זה זה עשו את זה מיום צודל גם זה Ha ha ha!
חלשות. אחת הוא בטחנו. מה זה לא בטחנו? ככה שמה פשצה. סבא, הודיעו מטבריה
זה הנכד שלך, הבן של שפר. הוא הבן של שפר. הוא הלך לראש העיר. הנכד. הנכד של שפר, כן. הבן של שפר. הוא הלך לראש העיר, והוא התלונן. מה זה מורידים את השלטים? אז הוא אמר לו שעוד היום יטפלו בזה. כן. וגם כן מבקשים מהטלוויזיה, הם רוצים לעשות הופעה. טלוויזיה. כן. אז הם שואלים, אם אתה רוצה שהם יבואו, טוב. ואם אתה רוצה שאתה תבוא, טוב. איך שאתה רוצה. הם רוצים לשמוע מה זה ננח, הם רוצים לדעת מי זה רבי נחמן, הם אמרו שהם רוצים שכל העם ישראל ישמעו בטלוויזיה. בשביל שיהיה להם ידיעה מה זה מתפרסם כל הזמן, ננח, ננח, מה זה ננח? אז הם רוצים... אז הם ביקשו שתיתן תשובה. הם מחכים איזו תשובה? איך הוא מחכה הראש העיר? לא. בגלליה. אז הנכד שלך, הבן של שפר, של שפר, הוא הלך לראש העיר, והוא אמר לו, מה זה? נתנו הודעה להוריד כל המודעות. אחר כך, אז הבן של שפר הלך לראש העיר, אמר לו, מה זה? למה מורידים? שיחזירו את הכל. אז ראש העיר אמר לו שעוד היום הוא יטפל בזה. והתקשרו מהטלוויזיה גם. הם אמרו, מה אתה אומר? אם לבוא להופעה, לטלוויזיה. הם אמרו שהם רוצים שכל עם ישראל ידע מזה. שכולם ידעו, הם יושבים בבית, רואים טלוויזיה, אז שיראו, שידעו מרבנו ושידעו מהפתק. הם רוצים שתספר להם איך קיבלת את הפתק. כן. ומה קרה, ומה זה הפתק, ותספר להם, מרבנו קצת. והם אמרו שהם כולם ישבו בבית ויראו טלוויזיה וכל עם ישראל יראו את זה. לא צריכים ללכת בכל בית ובית. עומדים במקום אחד, עומדים במקום אחד וכולם שומעים וכולם רואים. זה עבודה יותר קלה, יותר קשה ללכת מבית לבית, זה עבודה קשה. ככה יושבים בטלוויזיה וכולם רואים וכולם שומעים. אני רואה ראש העיר אוסרבי או שרבי? ראש העיר. הם אמרו שהוא שייך לשעת. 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 אהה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 
כמה שלום? אלה, אחתי בכל לא ראינו. יחלשות. יש פה סבא חלל חדש. חלל חדש של רבנו. חלל חדש. כן, הנה, הנה, חדי. לא ראינו, זה אחלה. הודעות חדשות. מישהו, מישהו. עדיף דיון. עדיף דיון. סתם בקייסי. סבא רוצה פדיון. עדיף דיון. סתם. רגע. טוב, יאללה. טוב, יאללה. טוב, היית בגבעת פאולה, אתה זוכר? היית מחזק אותי, אתה אומר לי לא מתייאש. אתה זוכר? בגבעת פאולה היית. היית מבשל לבד, הכל היית עושה לבד. אתה זוכר? בבירה של פאולה. לפני 20 שנה. אתה לא אמנת שיהיה פתח, ויהיה נענח, ויהיה סלטים. יש כאלה נשמות בעולם הזה, לא חושב. סבא תהיה בריא. אתם ניתן לך בריאות, תזכה להאריך ימים עד גל מציאת כלב, זה מה, נח, נח, מה לך אומר? מה שאני לא מגעת? אני רואה? מתי שאתה תחליט? כן, כשאתה תחליט, תוכל לבוא לבנרק. אבל תבוא רק עם סימון. בלי סימון לא תבוא. סימון, אתה צריך לטפל, סימון, דגל, מי זה? לבד קשה, אני לא יכול. אתה צריך עם מישהו, כן. למה כתוב להגיד לך? למה לא כתוב לומר לך? לצטט לך? למה להגיד לך? זוכר? למה כתוב להגיד לך? אתה אמרת שצריך לשאול. למה כתוב להגיד לך? אה, סבא? פה אל פה, דבר בו, אה, סבא? לומר לך. לומר לך, כן. כן, לצטט לך. מה להגיד לך? להגיד... אמן. ובדרך כלל חשבים, מעלה לגלל שקרקע פרסל בשביל תוכלו דקו בתאונו. שימא לי סבא סבא שום בשבילך מתענה. סבא, איפה נהיה בראש שנה, סבא? איפה נהיה בראש שנה, אתה יודע? איפה נהיה בראש השנה? ראש השנה? כן. ראומן? ראומן. אז צריכים לעשות מטוס. מטוס מיוחד.
שיהיה שלטים על המטוס, נח, ואומן. כל המדינה הרעש. הבעל הפתק הלך עם מטוס פרטי לעיר אומן בראש השנה. נסיעה טובה, סבא. כל טוב, בסדר טובות. תגיד טוב, סבא. כל טוב, נתראות. לא טוב, בואו אתה נתראות. נתראות, נסיעה טובה, נסיעה טובה. אחרי עכשיו תפילת הברך. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו שתוליכנו לשלום, ותעתידנו לשלום, ותעתידנו לשלום. תודה.